אנחנו רואים את המסעדה עם ההמבורגר הכי יקר בארץ, ואני 30 יום לפני תחרות הולך היום לאכול אותו. לפני הכל אני רוצה לספר לכם שמי שלא יודע והוא חדש בערוץ ועדיין לא עשה סאב, זה דבר ראשון, חייב לעשות את זה ברגע זה. אני הולך לעלות לעונת התחרויות האחרונה שלי בהחלט. אחרי שזכיתי ב-2020, ומאז אני מנסה לזכות שוב ושוב בארץ ובחול, תחרויות פיתוח גוף טבעי, הגיע הזמן הפעם לתת הכל בעונת התחרויות האחרונה שלי בהחלט. השנה יש לי 3 תחרויות, ותחרות הראשונה תהיה בקפריסין. זאת אומרת שאני צריך להגיע הכי טוב שאני יכול אי פעם. הייתי בדיאטה סופר קשוחה ומדויקת במשך 4 חודשים ולא נגעתי בהמבורגר או משהו שדומה לו בכלל וירדתי 15 קילו. והיום קיבלתי אישור מהמאמן שלי לאכול ארוחה אחת מחוץ לתפריט וכמובן שבחרתי בטופ של הטופ, ההמבורגר הכי יקר בישראל. אז שקילת בוקר כרגיל, אירובי על בטן ריקה בבוקר כרגיל, כל היום שלי מתנהל בדיוק אותו דבר עד שנלך לאכול את ההמבורגר הכי יקר בארץ בערב. 30 יום בדיוק לפני התחרות ואני באמת מרגיש חטוב מספיק וחטוב מדי אפילו. תמיד קורה לי מצב כזה שאני מגיע חטוב מדי לתחרות, וזה בסדר, כי אי אפשר בדיוק באותו רגע של יום התחרות לבוא הכי חטוב שאתה יכול. אתה מגיע כמה שיותר חטוב, ואני באמת פחדתי מההמבורגר הזה, כי רציתי להגיע עוד יותר חטוב. וברמה מסוימת כבר מאבדים מסת שריר, וזה כבר לא נראה טוב, זה נראה קטנצ'יק. אבל כרגע המצב של הגוף שלי מצוין, והוא מאפשר לאכול המבורגר, כמובן במקום ארוחה כלשהי שיש לי היום במהלך היום. הכמות קלוריות היומית שלי כרגע עומדת על 2000 קלוריות, שזה הכי נמוך שיכלתי להגיע אליו. ומי שיודע וראה תחרויות קודמות שלי וראה סרטונים קודמים שלי, יודע שהייתי אוכל אפילו 1200 קלוריות בתחרויות הקודמות. אבל הנה הוכחה שגם ב-2000 קלוריות אני יכול לרדת בצורה מעולה, וכרגע אני נראה ככה, ואנחנו נעשה סיבוב פוזינג ונראה בדיוק מה חסר. טוב, פה זה הזמן שאנחנו יוצאים לאירובי, ואירובי הולך להיות ממש קליל, חצי שעה. לא צריך יותר מדי להגזים, לא צריך יותר מדי להגיד, אוקיי, אני אוכל היום המבורגר, בוא ניתן בראש באירובי, בוא ניתן פה אקסטרה מאמץ, לא צריך, כל בגדר התפריט. אם אני בסוף השבוע נשאר על גירעון קלורי ואני עדיין יורד במשקל, הכל בסדר. יום אחרי שאני אוכל את ההמבורגר, כנראה שאני אעלה קצת בנוזלים. לא צריך לדאוג מזה, בגלל זה אני רוצה להסתכל על זה שבועי. על המשקל שלי יורד במשך השבוע. אירובי מוצלח, עכשיו זה הרגע הכי יפה ביום, שזה ארוחה ראשונה. טוב, אימון גב היום עכשיו כרגיל, כל האימונים שלי נראים אותו דבר דיוק, לא שיניתי כלום, זה שיש צ'יט היום זה לא מעניין, פריט נשאר כרגיל, הארוחות נשארות כרגיל, פחות ארוחה אחת שמתחלפת לארוחה של ההמבורגר. אימון גב יצאנו לדרך. טוב, אז הכי חשוב לי בסטים הראשונים, לפני שאני ניגש לתרגיל ושם את המשקל הכבד ביותר בסט הראשון, אני רוצה שיהיה לי משקל של סט חימום. סט חימום. ממש 5-6 חזרות, תנועה סופר מלאה, משקל לא כבד מדי, כדי שאני לא אתעייף לסט העבודה הראשון. יפה, יפה, אני מוכן לנוח טיפה, ועכשיו אנחנו מעבירים את זה למשקל העבודה, שהוא די כבד דרך אגב, די כבד, 95 קילו. אני מכוון פה כרגע 95 ל-7 חזרות, 7, יש לי טווח חזרות בין 6 ל-10, בדרך כלל ב-7 אני כבר מת. 2 days later. פולי רושם גם באפליקציה דרך אגב של המאמן שלי, קוראים לה פיטלוג, מי שרוצה להוסיף ולהשתמש. זה אחלה של אפליקציה למעקב אחרי האימונים שלכם ואחרי התזונה שלכם. ואם אתם לא אוהבים להיות אובססיביים רצח ולהסתכל כל הזמן על אפליקציות, בואו לתוכנית שלי, אין אפליקציה. מנוח עוד 2 דקות ונכנס לסט עבודה הראשון. Oh.
אם ספרתם נכון, הרווחתי פה חזרה, חבר'ה. אז זה אומר שבחיתוב מתחלשים, נהיים חלשים יותר? לא. הנה, הרווחתי חזרה. אימון קודם עשיתי 7, עכשיו עשיתי 8. בדיוק מה שאני רוצה להגיע אליו, במיוחד בחיתוב, ולרשום באפליקציה. וואי, זה היה סט מעולה, אני שמח. עכשיו שימו לב, המנוחה שלי פה היא 3 דקות. 3 דקות מינימום, רק כדי שאני אוכל להיכנס לסט הבא בצורה מושלמת. כרגע משכתי את זה, הכשל מוחלט, עם משקל כבד, 8 חזרות, אני ממש מבסוט על זה. עכשיו הורדתי משקל לסט הבא, יש לי 2 סטים פה, כן, 2 סטים, מה שמאפשר לי לתת באמת 200% בכל סט, לא 100, לא 80, 200% אם יש לי 2 סטים. אם היה לי 3, הייתי אומר, טוב, בוא נתחיל עם משקל בינוני בסוף, בהתחלה. אבל לא, אני רוצה לתת משקל כבד על ההתחלה, ואז להוריד במשקלים ולהישאר לו תם טווח חזרות. זאת המטרה פה. טוב, תרגיל הבא חתירה. אני רוצה גם פה לתת 2 סטים. איזה הפתעה, איזה יופי. עדיין אין פאמפ מוגזם, אז החולצה עדיין לא הורדה. כדאי להישאר עד הסוף. ואנחנו נותנים פה חתירה במכשיר הזה. יש הרבה מכשירי חתירה פה בחדר כושר, אבל אני דווקא עדפתי את זה, כי פה יש לי מתיחה ממש ממש נחמדה לגב. וכמובן, כמו שאנחנו תמיד רוצים לעבוד, על מתיחה. Let's go. טוב, לסט הבא הגיע הזמן, לא? טוב, סט הבא, גם 2 סטים, אנחנו עושים פול אובר. עכשיו הפול אובר, יש לו כל כך הרבה וריאציות שאני באמת כבר הלכתי לאיבוד עם כל הווריאציות, מצאתי לעצמי וריאציה שהכי נוחה לי, עם המוט הארוך, מבצע את זה באחיזה רחבה, כמו שאמרנו, חשוב לי המתיחה ממש, פחות הקיבוץ, יש הרבה אנשים שעושים את זה עם קבלים, ואז מנסים לכווץ כמה שיותר, פחות חשוב לי, אני רוצה שיהיה לי חשוב המתיחה בעיקר. אנחנו נותן פה גם 2 סטים, נמשיך הלאה. טוב, תרגיל אחרון לאימון הזה, אנחנו עושים כתף אחורית ביחד עם יד קדמית, כי אני לא רוצה לבזבז מלא זמן בחדר כושר. האימונים שלי כרגע הם ממש קלים ולא קשים מדי, נטו, כי אני בהכנה לתחרות, ואני לא רוצה שהאימון יהיה חצי קלאץ', אני רוצה שאני כן יכול לתת את כל הסטים שלי בצורה מושלמת. לכן אנחנו עושים פה סופר סט של כתף אחורית עם דמבלים, בהישענות על הספה, ושיהיה לי תמיכה לגב. אני לא רוצה שהגב שלי יהיה תלוי באוויר ואני צריך להשתמש בשרירים המעצבים שלי בגב תחתון, אז אני שם את הראש שלי על הספה ועושה הרחקת כתף אופקית לכתף אחורית, ומיד אחרי זה לוקח דמבלים ועושה יד יד עם דמבלים כבדים. זה 3 סטים, וככה סיימתי את האימון שלי. זה האימון. טוב, אנחנו בדרך למסעדה, בזה הרגע יש לנו 35 דקות נסיעה, וכן, זה במרכז. אם הצלחתם לנחש נכון איפה המסעדה, תרשמו פה בתגובות איפה אתם חושבים שהמסעדה באמת הכי יקרה, שיש בה את ההמבורגר הכי יקר בארץ. זה לא בצפון, זה לא בדרום, זה במרכז, כי הכל יקר במרכז. אנחנו עכשיו בדרך לשם. אני מוריד את הכובע לפני הכניסה. הכניסה נראית סופר פנסית ונראה פה מאוד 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 איכותי, ואני מתרגש שאני אשכרה הולך להזמין המבורגר עכשיו. אני רוצה לדעת למה המבורגר 250 גרם עולה 92 שקל. למה לא? רק המבורגר. רק המבורגר? בלי התוספות וזה, זה 92 שקל, נכון? נכון. מה מיוחד בו? התערובת בשרים שההמבורגר מורכב ממנו זה תערובת בשרים שלא תמצא במקום אחר. אשכרה? כן. זה מעניין לדעת. מה? זה אסור לי לומר לצערי. מה, זה סוד? בתכלס אני חושבת שתיתם ותגלה למה זה שווה את זה. מעניין, יאללה, תביא את זה. יאללה. אחד הדברים שיש לי בחוקים, אני צריך לעשות, זה לאכול רק את ההמבורגר, ולקחתי עוד תוספת של שווית ירוקה, כמו שיש לי בתפריט תמיד, אז זה אסור נגיד. יש לנו את המקדונלד!
אני דבר יפה. ותוך כדי שהגוף שלי מתמלא לו בפחמימה ומתמלא לו בהמבורגר מדהים, אני רוצה שבבקשה תעצרו את הסרטון הזה ותלכו לשים סאב ברגע זה. בבקשה חברים, אנחנו נגיע ל-50,000 סאבים. טוב, המבורגר דן, אנחנו נצא מהמסעדה מכל הבלגן וכל הרעש פה, ואנחנו נדרג את ההמבורגר הזה, האם הוא באמת שווה 92 שקל? נגיד לכם את האמת, ההמבורגר הזה לא ריגש אותי. What? אבל אני מאשים את עצמי לגמרי. לא הייתי כל כך מוכן לאכול המבורגר. היה לי כן מאוד טעים, אני רוצה לדרג אותו באמת ציון מאוד גבוה של 9.2. למה? כי הלחמניה הייתה קצת יבשה, זה קצת מוזר, אבל זה נתן קצת קריספיות וזה היה ממש מעניין. הבשר עצמו איכותי ברמה הכי גבוהה שאכלתי בחיים שלי, אבל אני קצת מוכזב מעצמי כי באמת זה לא ריגש אותי יותר מדי. תראו, זה 3 חודשים, 4 חודשים לא לגעת בדברים כאלה ואז פתאום לאכול כזה דבר, זה וואו, אבל זה לא עשה לי את הוואו, זה קצת מוזר לי, אולי בגלל שאני בטירוף על התחרות ואני ממש רוצה את זה. האם שווה? שווה. אנחנו נחזור לפה, והפעם אני אקח איזשהו המבורגר אולי עם תוספות וגבינות. וחשוב לי מאוד לציין שלא אמרתי את זה עד עכשיו, רונן ג'יג'י, שאתה מצאת המבורגר ב-162 שקל, אתה הוספת כבד אווז, הוספת מעל גם גבינה, הוספת מלא תוספות שכל תוספת עולה עוד כסף. אני דיברתי פה רק על הקציצה עם הלחמניה. אז רק קציצה ולחמניה, תבדקו אותי, עולה 92 שקל פה, הכי יקר, אבל איכותי באמת. תבואו לאכול במדבר ותשימו סאב לערוץ בבקשה אם אהבת את הסרטון הזה, יהיו בהמשך עוד הרבה מאוד סרטונים ועד התחרות. ניפגש בפעם הבאה, אני הייתי שון חלבון, הייתם נהדרים, להתראות.